נעשה ונצליח, השתבח הבורא לעד, השם רוצה פה רק חיוכים. איפה החיוכים חברים? איפה החיוכים? תודה רבה לבורא העולם, תודה על השיעור של אתמול, איך זכינו ברוך השם בעיר שהרב שלום ארוש היה איתנו, מאות של אנשים לא הפסיקו לדבר על האירוע, ומן הסתם ימשיכו עוד הרבה לדבר כי יצא הרבה חיזוק מהשיעור של אתמול. אנחנו נמשיך את השיעור של שבוע שעבר, דיברנו על העניין של בן אדם לחברו. אני רוצה לקרוא לכם קטע קטן, הוא מאוד מאוד חשוב לתקופה הזאת. שנאת חינם הלכה והתגברה יותר ויותר עד שהביאה לחורבן הנורא כפי שמספרים חז"ל. אבל להבין שהשנאת חינם היא זו שהביאה לחורבן בית המקדש. מה היה בשנאת חינם? היה בן אדם שהיה לו אוהב בשם קמצא, אהב אותו מאוד, והיה לו שונא נקרא בר קמצא. יום אחד אותו יהודי עשה סעודה גדולה, משתה, הזמין את כל החברים שלו ושלח שליח, כמו שהיום יש את הדואר, גם שם שלח שליח. אמר לשליח, תביא לי בבקשה את האוהב שלי קמצא. אתם יודעים, קמצא, בר קמצא זה דומה. הלך את מי הזמין לסעודה? את בר קמצא הזמין לסעודה. טוב, בר קמצא מגיע לסעודה, כולם מתחילים, שירים, שמחה, אין דברים כאלה. המלצרים מגיעים, מפנקים, שולחנות כיד המלך, פתאום אותו אחד קולט, היי, פופ, משהו לא מסתדר לי, מישהו חנה לי פה. משהו פה לא מסתדר. יש בן אדם שברוך השם, עם כל הכבוד, לא מתאים שהוא יהיה פה באירוע. מה עושה פה בר קמצא? ניגש אליו, בלי דמיונות יותר מדי. אבל אדוני, תשתחרר, אתה לא מוזמן לאירוע. מה לא מוזמן? הגיע פלוני, הביא לי הזמנה והגעתי פה לאירוע. אומר לו, שמעת מה אמרתי? אתה לא מוזמן לאירוע, קפל ציוד, צא החוצה. בן אדם קולט, מאות של אנשים, ביזיונות, פדיחה, איך יקום עכשיו באמצע אירוע ויצא החוצה? טוב, מה עושים? אמר, טוב, אנשים, אולי קצת כסף ידבר אליו. אמר לו, אני מתחנן אליך בבקשה, תשאיר אותי פה באירוע, אני משלם לך את האוכל שאני אוכל. אמר לו, מה פתאום? איזה? גם 3 מנות. אמר לו, אין בעיה, 3 מנות לא, חצי אולם עליי. מה, יש לך פה עכשיו 100,000 כמעט תוצאות? אני 50,000, אתה 50,000. הוא אומר לו, לא, בבקשה, אני מתחנן, אני לא יכול לעמוד בביזיון הזה, לצאת ככה באמצע אירוע, כולי לבוש, ועוד כולם רואים שניגשת עליי ואתה מוציא אותי ככה בביזיון. אמר לו, אין מה לדבר, קום צא החוצה. אמר לו, תקשיב, כל האירוע אני משלם, הכל, מהשקל הראשון עד השקל האחרון, הכל עליי. אתה רוצה בהעברה בנקאית, אתה רוצה בביט, בפלסבורג, בוסבורג, כל הקשקושים. אמר לו, אין מה לדבר, אין מה לדבר, אתה קם עכשיו יוצא מהאירוע. בר קמצא יצא מאירוע בביזיון, בבושת פנים שאין לתאר ואין לשער, וכמובן שברגע שבן אדם עובר ביזיונות, תדעו לכם, אנשים לא יודעים מה המשמעות. רוב הבעיות, לפני שנמשיך את הסיפור של קמצא ובר קמצא, אנחנו נפתח סוגריים. רוב הבעיות הנפשיות שיש היום, שאנשים נופלים לכל מיני מקומות לא טובים, אם זה הימורים, שתייה וכו' וכו', די למבין, זה מגיע, כל הבעלי מקצוע יבחנו, זה מגיע מגילאים 5, 7, 11, מגילאים של הנוער עדיין, ילדות ונוער, שפגעו באנשים והם לא ידעו איך להכיל את זה, והם שמרו את זה עמוק עמוק בתוך הבטן, וברגע שהם שמרו את זה עמוק עמוק בתוך הבטן, זה הביא השלכות. אנשים שבמהלך החיים היו הרבה עצבנים, אנשים שבמהלך החיים לא כיבדו את הנשים שלהם, לא התייחסו יפה לילדים. זה לא אנשים רעים, לא בהכרח, יש גם, אבל זה לא בהכרח אנשים רעים, אלא הרבה מאוד פעמים זה אנשים שעברו כל מיני חוויות לא נעימות בזמן הילדות או בזמן הנוער, וזה מה שליווה אותם להמשך החיים. ולכן כיום, מי שקצת מבין בנפש האדם, כל מטפל שהוא מבין דבר אחד או שתיים בחיים, הוא לא מטפל נקודתית כרגע בבעיה שיש. סתם לצורך העניין, בן אדם מגיע, הוא מדבר על כעס, על עצבים, או על בעיות של שלום בית קשות, או חינוך הילדים, הוא לא מדבר איתו נקודתית. מי שמבין טוב, הולך איתו קודם כל 10, 15, תלוי בין כמה הוא.
הולך איתו לגיל 10, לגיל 12, לגיל 9. למה? כי בדרך כלל שמה זה מתחיל כל הבעיות. שמה בן אדם מגיע עבר חיים, בנות לפעמים בבית ספר, אפילו בנים, עברו חרם. לא 20 שנה. מספיק אפילו שבחורה או ילד, ילדה, עברו בגיל מסוים חרם אפילו של יומיים, של 3, שכל הילדים לא שיחקו איתם. הם כל החיים, שימו לב מה קורה, ברגע שבן אדם חווה חוויה, זה בפרט גם לנקודה שלנו. בן אדם שחווה חוויה, מה קורה? מה זה פוסט-טראומה? בן אדם שחווה חוויה, הוא עכשיו מבין שיש מציאות חדשה שיכולה לקרות בעתיד. לצורך העניין, בן אדם שעד היום לא נתקע במעלית, תראו אותו עולה מעלית גם של 200 קומות. פעם אחת נתקע במעלית, הוא בגיל 78, 78. פעם אחת בן אדם נתקע במעלית, אתה רואה איזה קושי יש לבן אדם, ויש אנשים שאחרי פעם אחת, אפילו לא 10 שעות, אפילו נתקעו 2 דקות במעלית, לא נלחץ הכפתור, לא נפתח, משהו, אפילו אחרי 2 דפיקות על הדלת, המעלית נפתחה, אתה רואה אותו אחר כך, כל פעם יש כאלה בכלל, לא עולים בכלל במעלית, גם אם זה יהיה 100 קומות, הוא יעלה אותם ברגל, הוא מעדיף למות מהמדרגות ולא למות מהמעלית. ויש אנשים שכל פעם שעולים במעלית, אני יכול לספר לכם סיפור אישי שקרה לי, שהיינו מפונים בירושלים, הרכב שלי חניה באיזושהי חניה, ואמרו לנו מותר, אין בעיה, בגלל שאתם מפונים, החודשים הראשונים, תחנו על אדום, לבן, ירוק, סגול, כל הזמן שאתה לא מפריע, אתה יכול לחנות. חניתי באיזה חניה, וסגרו את החניה הזאת. כל המלון היינו חונים שם. אז נכנסתי לבניין, לחצתי במעלית, להיכנס, לראות שם אחד המשרדים, למי שהמפתח. אני לא יודע, לא הכרתי שיש דבר כזה. זה מעלית כנראה רק עם כרטיס, כאילו לכל העובדים יש כרטיס, ורק מי שלוחץ בכרטיס, רק אז הוא יכול לעלות. לחצתי במעלית, המעלית נסגרה, השתבח הבורא לעד, מה שאני עושה, המעלית לא נפתחת. וואי, וואי, וואי. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אתם מכירים את מרפי? כן? בדיוק באותו מקום שזה קרה, אני רואה שהקליטה יורדת, באתי לחייג, מספיק, אמרתי רק אני אגיד לפחות למישהו, לאשתי, אני נמצא במקום כזה וכזה. אז קודם כל, אתם יודעים, מתחיל קודם כל להיות חנק. עד עכשיו נשמת טוב, פתאום אתה מפסיק לישון, מה קרה? האוויר נגמר? לא, רק הדמיון שאתה הולך להיות פה תקוע, זה לבד כבר גורם לבן אדם שכבר הוא מרגיש עכשיו שאין לו אוויר. אני בא לחייג לאשתי, השתבח הבורא לעד של המלך, אין בטריה. באותו שנייה שאני מחייג, הסוללה נגמרה. פתאום המעלית עלתה לבד, נפתחה לי באיזושהי קומה, אני כמו סערורי, נכנס, בא לפה, אין, הכל מת. אין, למה סגרו? כנראה הם סיימו את כל המשרדים שם את היום, וסגרו את המקום. הולך ממקום למקום, בודק שמה, מצאתי שמה איזה דלת, ביציאת חירום, אמרתי, אני יוצא איתה בחירום, יוצא איתה. אבל אמרתי, לא מובילה לשום מקום. השתבח הבורא לעד. פתחתי את הדלת שם, התחלתי להסתבך. קיצור, סיפור ארוך. בסופו של דבר, הגעתי למסקנה שאני בשביל לצאת מפה חייב להיכנס למעלית עוד הפעם. וואי, וואי, וואי. אמרתי, אני לא עושה את זה. לא, כמה זמן עד שהיא נפתחה לי פעם ראשונה. בכל אופן, ברוך השם, סייעתא דשמיא, נכנסתי עוד הפעם, בסוף התברר שרק אני כנראה מהלחץ, הסתבכתי עם עצמי ומצאתי באותו קומה יציאת חירום שמה. מה המסר שרציתי להעביר? בחיים לא היה לי שום פחד, ברוך השם בשם רחם, אני גם לא עולה הרבה במעליות. אבל בן אדם שקורא לאירוע כזה, הוא יכול כל החיים שהוא לא מסוגל לעלות במעלית. לכן, בן אדם גם כן שהוא חווה בזמן שהוא ילד, לא משנה באיזשהו גיל, ילד או נער, הוא חווה איזשהו אירוע לא נעים, כמו שדיברנו לגבי חרם בכיתה, או אפילו סתם שכן שלא כיבד, לא דיבר בצורה, הוא כל החיים עכשיו מבין שיש מושג שיכולה להיות מציאות חדשה בחיים שלו, שעד היום הוא לא חלם עליה. כי עובדה שאנחנו רואים שעד לפני האירוע שקרה לו במעלית, בחיים לא חלם שיש דבר כזה שמעלית, הוא שמע שמלא אנשים נתקעו במעלית, אבל הוא לא פחד, הוא לא חווה את החוויה הזאת. ציבור יקר ואהוב, לא באנו לעשות פה שיעור בפסיכולוגיה, באנו להסביר מה המושג בבין אדם לחברו, כמה השלכות זה יכול להיות. בן אדם פוגע בבן אדם, הוא חושב זהו, פעם אחת זרקתי לו מילה, זהו, הייתי עצבני, מה קרה? אנחנו נתקדם הלאה, לא יקרה שום דבר.
אח יקר, אתה לא מתקדם הלאה. הבן אדם כיום, כל פעם שהוא הגיע, אנחנו נמשיך עוד מעט את הסיפור של קמצא ובר קמצא, אנחנו נבין לאיפה זה, מה ההשלכות שהיו של הדברים. בן אדם שאפילו פעם אחת היה באירוע ופגעו בו, הוא יכול להיות כל החיים שלו באירועים עם דופק לב מהיר. מה קרה? הדמיון שלו שחס וחלילה לא יהיה עוד איזה מישהו עכשיו שיפגע בו באירוע, והוא יצטרך לצאת מהאירוע בבושת פנים. לכן, הדברים האלה דברים מאוד מאוד עדינים. יש איזה סיפור של איזה אחד שכל הזמן היה פוגע באשתו. והיה כך מגיע, מתנצל, אשתי היקרה, סליחה, אני אשתדל פעם הבאה. האישה, ברוך השם, אישה טובה, סלחה לו. יום אחד, האישה כבר נמאס לה. אמרה לו, בוא נלך לרב. ברוך השם, הרבנים, הקדוש ברוך הוא חנן אותם, יש להם עצות טובות. היא הגיעה לרב, לספר אל הרב, אמר לה, הרב, אני לא מבין. מה היא מתלוננת? נכון, זה לא נעים לפגוע באישה. אבל בסופו של דבר, אני מתעשת על עצמי, מגיע, מתנצל, מבקש סליחה ומתקדמים הלאה. אמרתי, אתה יודע מה, אתה צודק. מגיע לאשתו, אומר לה, למה את ככה? אומרת לו, כבוד הרב, באמת, הרב לא מבין, זה פוגע בי קשות. הרב אומר לה, לבעל, אני מתחיל את האמת, רק רציתי לשמוע את התגובה של האישה. בואו נלך החוצה. הרב יצא החוצה, לוקח פטיש, 50 מסמרים. היה שם עץ, תופס מסמר ראשון, טי. אומר, בוא הרב הזה השתגח. תגיד לי, באנו פה לשלום בית, מתחיל לדפוק לי פה מסמרים על העץ. אחרי שהרב סיים לדפוק את 50 מסמרים על העץ, הרב הופך את הפטיש עם השיניים, טאפ, מתחיל להוציא 1, 2, 3, סיים את כל 50 מסמרים. הרב אומר לו, מה אתה אומר על מה שעשיתי? הוא אומר, הרב, אני לא מבין מה, אנחנו באנו לרב בשביל שלום בית, הרב מלמד אותי איך דופקים על פטיש, איך מוציאים מסמרים. הוא אומר, לא נשמה. אני, לפני כן היה פה עץ, שהעץ היה שלם. דפקתי מסמרים, נכון. הוצאתי את המסמרים, גם נכון. אתה יכול בבקשה להסתכל על העץ עכשיו, מה יש? אתה רואה פה 50 חורים? הוא אומר לו, אותו דבר אצל אשתך. ברגע שאתה באת ופגעת בה, נכון, שמת מסמר, הפכת את הפטיש, הוצאת אותו, זה הבקשת סליחה, אבל חורים בתוך הלב השארת לה. אז תדע לך, אם אתה לא רוצה שימשיך להיות עוד חורים בתוך העץ, בתוך הלב של אשתך ליתר דיוק, אז כדאי שתפסיק לפגוע בה. הוא הבין את המסר. חברים יקרים ואהובים, אנחנו נמצאים בתקופה שהיא מאוד מאוד חשובה, בפרט עכשיו, שיש הרבה מתיחות. אם בית המקדש חרב על שנאת חינם, אנחנו שנבין מה אנחנו יכולים כיום לפעול באהבת חינם. איזה עוצמות יש לכל יהודי ויהודי אנחנו יכולים באהבת חינם לבנות את בית המקדש. ברגע שיהודי מגיע ומכבד את השני, אתה לא יודע מה הוא עבר. יש אנשים, אתמול סיפרנו, אולי גם דיברנו על זה שבוע, אני כבר לא זוכר, השתבח, הבורא הכל התערבב. מה פעולה קטנה יכולה לעשות לבן אדם? מה מילה טובה? אתמול סיפרנו על איזה יהודי שהיה בישיבה, ואתם יודעים, מי שיודע איך זה עובד בישיבות, יש 3 שנים לומדים בישיבה קטנה, לאחר מכן עוברים לישיבה גדולה ומשם מתחתנים. אז היה איזה בחור בישיבה, סיים ישיבה קטנה, ומשם עבר לישיבה גדולה. הוא הגיע לישיבה גדולה, יום, יומיים, אף אחד לא מתייחס אליו. לא פגעו בו, לא עשו לו כלום, אבל לא היה מספיק הערת פנים ויחס. הבחור 40 יום היה בישיבה, 40 יום זה יוצא מוצאי יום כיפור. מוצאי יום כיפור, כולם הולכים מהישיבה ומגיעים לבית לחופש של 2-3 ואז חוזרים לישיבה. הבחור הורס את התיקים, אומר, אני סיימתי עם עולם הישיבות ובפרט עם הישיבה הזאת. מה קרה לו? היה 40 יום במקום, 40 יום שהוא היה שם באותו מקום, הביאו אותו למצב שהוא רואה שאין יחס, שאנשים לא מתקשרים איתו, שאנשים לא מאירים לו פנים. אמר, אין לי מה לעשות פה. הוא בא לצאת ככה עם הדברים, הצווארון שלו, של החליפה, היה ככה טיפה עקום. הגיע איזה מישהו, סידר לו את הצווארון, אמר לו, הנה עכשיו זה מסודר, איך אתה נראה טוב. אמר לו, וואו, תודה רבה. הלך, עלה לאוטובוס עם הדברים, כל המוח שלו השתנה. הפעולה הקטנה שבן אדם בא ונתן לו יחס, הפעולה הקטנה שבן אדם בא ונתן לו הערת פנים, אמר לעצמו, כנראה שכל 40 יום האלה שהייתי פה, הנה, אנשים לא שונאים אותי פה, אנשים לא שמזלזלים בי. פשוט הוא התחיל לחשוב בצורה שונה. אמר, כנראה
יש פה הרבה חבר'ה, ובלי עין הרע, חלק באו מישיבות ביחד, חלק חברים מהעבר, אני עוד לא הספקתי פשוט להשתלב פה חברתי. אבל הנה, אתה רואה את האישיות של האנשים שם, שיש משהו שמפריע, תראה איך אכפת להם. אותו אחד חזר לישיבה אחרי החופש, צמח ונהיה אחד מגדולי ישראל. מה? איך נהיה גדול בישראל? ממה? מסידור של החליפה. סידור של החליפה. מסופר, נראה לי זה על הרב שטמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, בגיל 100. כתב למישהו המלצה על אחד הספרים. אז מישהו בא אליו שם ליד, אמרו לו, וואי, איזה כתב יפה יש לרב. אז הרב ככה שמח. אחרי שהבן אדם הלך, יוצא השמה של הרב, אמרו לו, הרב, ראיתי שהרב מתלהב שאומרים לך על איזה כתב יפה. הרי בלי עין הרע, מי שיודע מי זה היה הרב, היו אנשים שעות מחכים בתור קבלת קהל רק בשביל שיגיד להם איזה רבע מילה. בהצלחה, בעזרת השם, רק רבע מילה, האנשים היו בעננים. אז מה, רב שיש לו כל כך הרבה אנשים שעומדים בתור, אנשים, הוא מקבל תשומת לב ויחס מהבוקר עד הערב, ובלי שום קשר לזה, כולו שקוע רק בעולם התורה, לא מעניין אותו שום דבר. מה, מילה טובה כל כך עשתה טוב לרב? אמר לו, תדע לך, וגם אני אומר את זה פה לכולנו, ובפרט גם לעצמי. כל בן אדם, מהרגע שהוא נולד, עד 120, הבן אדם, מה שמעניין אותו, בין היתר, זה יחס ותשומת לב. ותדעו לכם, מי שיקח את הדברים האלה, זה לא רק בן אדם לחברו, יש לזה השלכות, גם בשלום בית, גם בחינוך ילדים, גם עובד ומעסיק, בהכל. אתם יכולים לראות היום ילדים שההתנהגות שלהם שלילית. למה התנהגות שלילית? הם לא ילדים רעים, ממש לא. הם צריכים תשומת לב. אז אם מקבלים תשומת לב בצורה חיובית, איזה ילד מתוק אתה, אין עליך, איזה כיף. הילד שלי, אמרתי ילד שאני אוהב אותך. אמרתי לו, אם אני אוהב אותך. הוא אומר, למה אתה מתקיים, מתנהג יפה? אמרתי לו, לא, הוא לא הבין מה אני רוצה. אמרתי לו, אני אוהב אותך כי אתה הבן שלי. זה הסיבה היחידה שאני אוהב אותך, אני לא צריך שום סיבה בעולם. בן שלי, אני רוצה אותו שיהיה לו את ההרגשה הכי טובה בעולם, ואני אתן לו את כל האהבה ואת כל השמחה. אבל מה קורה לפעמים? שילד מקבל תשומת לב חיובית, הוא לא צריך תשומת לב שלילית. אם הוא לא מקבל את התשומת לב החיובית, כמו שאמרנו עכשיו, למה אני אוהב אותך? כי אתה הבן שלי. ואני חזרתי היום והסברתי לו כמה פעמים, בן שלי היקר, אני אוהב אותך תמיד, לא משנה איך תתנהג. אבא ודאי, אמרתי לו, אם אתה מתנהג יפה, אבא שמח? הוא אמר, רק רגע, אם אבא אוהב אותי אם אני לא מתנהג יפה, בטח הוא שמח. אמרתי לו, לא, אני לא שמח אם אתה לא מתנהג יפה. ואני חוזר, ואם אתה לא מתנהג יפה, אבא אוהב אותך? אז הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, לא. הסברתי לו. אם אתה מתנהג יפה, אבא לא שמח, כי אבא רוצה שהבן שלו יתנהג יפה. אבל האהבה אליך תמיד תהיה לי. ברגע שהילד מקבל תשומת לב חיובית, הוא לא צריך את התשומת לב השלילית, או לא תראו אותו עושה בדווקא, לא תראו אותו מציג. זה לא אומר שלא אם בן אדם נותן תשומת לב, אז לא צריך לחייך. הוא לא צריך לחנך את הילד. אבל תדעו לכם שמשקל מאוד מאוד כבד יש בחינוך, ברגע שבן אדם נותן לילד תשומת לב חיובית. לכן גם בבית, הרבה פעמים בן אדם אומר, מה אשתי רוצה ממני? אני עוזר לה, אני נותן. מה היא רוצה? היא רוצה צומי, זה מה שהיא רוצה. היא רוצה רק שבעלה, סליחה, יבוא, יישב לידה. אשתי היקרה, כל היום חיכיתי, הגעתי מהעבודה, אני רק חושב עלייך, איזה שמחה יש לי לראות אותה. זהו, מפה איתנת את המצברים, יש לך 60%, עוד 4-5 מילים, 80%, 100% לא תגיעו, תשכחו מזה. אבל לפחות הכיוון הולך לכיוון חיובי. טוב, שאנחנו רק ככה לא נשכח את הסיפור של קמצא ובר קמצא. בכל אופן, יצא ככה בר קמצא מהסעודה, כמו שאמרנו, בביזיון, התבייש מאוד, ואז הוא אמר לעצמו, אם, באותו סעודה, מי היה? גדולי ישראל היו שם. הם ראו, אבל הם לא הבינו מה קרה, וגם אותו אחד היה עשיר גדול, הם לא רצו ככה לבוא למחות בו. יש כמה פירושים. יש אחד הפירושים גם שמסבירים, שפשוט הם אמרו שאם הם ימחו בו עכשיו, אז הבושה תהיה יותר גדולה. הוא הרי הם ראו שהוא תקיף, והוא לא מוכן בשום פנים ואופן לבוא ולהשאיר את הבן אדם. אז מה הם יגידו? לא, תשאיר את בר קמצא בסעודה, אסור לבייש בן אדם. הוא יגיד, מה זה אסור? בכלל, אם היה בושות של 20%, אז עכשיו זה יהיה ב-200%. יש כמה הסברים למה הרבנים לא, באותו רגע לא, גדולי ישראל לא בחרו בו.
בכל אופן, הוא אמר רק רגע, אם זה הסעודה והרבנים נמצאים פה ואף אחד לא אומר כלום, אני עכשיו אלך להלשין לקיסר שהיהודים בגדו בו. הלך והלשין לקיסר שהיהודים בגדו בו, לא מוכנים להקריב את הקורבנות שלו, אמר לו הולך תעשה בדיקה, כמובן, ברוך השם, אמר לו תעשה בדיקה, עשו בדיקה, הקיסר שלח עם אותו אחד, עם אותו בר קמצא ליהודים שישחטו, בדרך עשה שם איזה פסול בקורבן. חבייה, יש הבדל, גם אצל הגויים, גם כן יש קורבן אם הוא בעל מום, הוא גם כן פסול, אבל יש פסול שאצל היהודים זה פסול ואצל הגויים זה לא פסול. יש כמה פירושים, לא ניכנס בגמרא כמה פירושים מה הפסול שהוא עשה, אבל זה הפסול, הוא עשה דבר שאצל הגויים זה קורבן כשר ואצל היהודים הקורבן פסול, ואז הוא אמר לו, עכשיו בוא נראה אם הם יקריבו את זה. הלך, הביא את זה לרב של היהודים, אמר לו, הקיסר שלח שתקריב את זה. הסתכל, בודקים, אי אפשר, פסול. חזר לקיסר, אמר לו, בבקשה, אתה רואה? הם לא מוכנים להקריב. מפה התחיל חורבן בית המקדש, הגיע הקיסר, רצה, סיפור ארוך, בהזדמנות אנחנו נספר את כל הסיפור, רצה להשתלט על ירושלים, עשה כמה בדיקות, אם זה הזמן. דרך אגב, מה שאנחנו לומדים בשיעורים של האמונה, זה לראות שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. גם אז, גם הגויים היו בודקים, היו שואלים ילד, מה למדת היום? הוא היה אומר להם את הפסוק, השם רוצה ממני ככה. היו רואים איזה תזוזה, השם מדבר איתי, כך היו חיים. אז גם אותו קיסר בדק איזה משהו, והוא ראה, שאל איזה ילד ככה איזה שאלה, הילד ענה לו תשובה, הוא אמר אני עכשיו יכול לעלות להחריב את ירושלים, אבל הוא החליט שבסוף לא לעשות את זה, אמר אני לא אהיה הקורבן שהורס את בית המקדש. דרך אגב, אותו קיסר גוי שהיה אמור להחריב את ירושלים ובדקה האחרונה החליט שהוא לא מחריב אותה, ממנו יצא רבי מאיר, מהצאצאים שלו יצא רבי מאיר בעל הנס. ואז השתלשלות, בהזדמנות לספר את הסיפור לעומקו, הגיע הקיסר השני ומפה יצאו לחורבן בית המקדש. על מה? מי היה מאמין? חורבן בית המקדש השני. איזה נחת רוח היה לשם יתברך מהקרבה של הקורבנות. כמו שהסברנו בשיעור הקודם, כל רגע בן אדם, כל יום האנשים היו הולכים לישון בלי עוונות. אין עוונות, אין. קורבן התמיד מכפר על תלמיד של בוקר מכפר על כל העוונות שהיו עד אותו רגע, תלמיד של בין 40, אנשים, כמעט 24 שעות, אנשים חיים בלי עוונות. השתבח הבורא. על מה נחרב בית המקדש? על קמצא ובר קמצא, זהו. שלחו הזמנה בטעות למישהו והוא הוציא אותו בביזיון. בוא עכשיו, כתוב שמידה טובה מרובה פי 500, נסביר פירוש מילולי. מה זה מידה טובה מרובה פי 500? אם הקדוש ברוך הוא על מידה רעה נותן, סתם לצורך העניין, עונש של שקל, אם בן אדם עושה פעולה כנגד לטובה, אז הוא לא מקבל שקל פלוס, אלא הוא מקבל 5 שקל פלוס. אני חוזר. אם בן אדם עשה מעשה לא טוב שמגיע לו מינוס שקל, אם הוא עשה מעשה טוב, באותו משקל, הוא מקבל 5. זה לא 5, 500. כי מידה טובה מרובה פי 500. בואו ננסה לדמיין לעצמנו. אם על עוון שנאת חינם חרב בית המקדש ועד היום כבר כמה אלפי שנים שאנחנו סובלים, מה קורה באהבת חינם? וואי, רק לדמיין. מה קורה אם בן אדם אומר מילה טובה? פי 500 בשכר, פי 500. בוקר טוב שכן שלי היקר והאהוב, איך אתה מרגיש? איך אמרנו? לא, אל תתחתן איתו, אתה ממהר לעבוד, אף אחד לא אמר לך עכשיו שתו כוס קפה. רק תגיד לו מילה טובה, רק תאיר לו פנים. בן אדם עכשיו עובד בעבודה, אתה נמצא עכשיו בפס, כן? יש הרבה עבודות, מפעלים, יש לך פס ייצור. יש פה בן אדם, עוברים אחד, זה מקבל, זה נותן, זה זורק לפה, כל אחד עושה מה שעושה. אתה מגיע עכשיו באווירה כזאת, מגיע, אהלן חברים, בוקר טוב, שיהיה עבודה טובה לכולם, איזה כיף לעבוד איתכם, איזה כיף לבוא פה לעבודה. השרית על כל הפס הרגשה ואנרגיות חיוביות. מה קורה? כולם, כל הסובבים, אתה מעלה להם את המורל. ברגע שאתה מעלה את המורל הראשון שמרוויח, לא, זה אתה עובד עם אנשים שיותר כיף לך לעבוד מהם. יתרה מזאת, ברגע שאתה עובד עם אנשים שכיף לך, אתה, גם אם יש יום טיפה לחוץ בעבודה, תדעו לכם, ברגע שהאווירה טובה בעבודה, קודם כל היום עובר ככה,
וגם אם עבדת קשה והגעת לבית צחות, אתה לא מגיע עם עצבים בגוף. אבל גם אם תעבוד בעבודה קלה ואין הרמוניה בין העובדים, בן אדם יגיע למצב שהוא מסתכל בשעון. בוא'נה, כולה 10, אני מרגיש כבר 8 שעות בעבודה. והוא כולו נסחט, הוא יגיע לבית חסר רק שהילד או האישה או השכן או לא משנה מי יזרוק מילה לא במקום, שאת כל העצבים שהוא יוציא עליהם שם. לכן, אני אומר, כמה פשוט לעשות לעצמנו חיים קלים. כמה בעבודה קטנה, רק מילה טובה. אז ברגע שאתה חי בהרמוניה, חיית בכיף, גם היה לך יום קשה, גם אם אתה מגיע לבית עייף, אתה מגיע רגוע, אתה מגיע עם מצב רוח, עם שמחת חיים. יתרה מזאת, אם בן אדם חי כל יום ככה, אז קורה לפעמים שבן אדם מגיע בלי מצב רוח. אז ברגע שהוא הגיע בלי מצב רוח, באופן אוטומט, הם כבר רגילים לקבל אותו בהארת פנים. אז גם אם הוא לא יתחיל עם בוקר טוב לכולם, הם כבר התרגלו לזה, אז הם יגידו לו בוקר טוב אח יקר, הם יעזרו לו להעלות את המצב רוח. לכן אנשים לא מבינים, לא כולם מבינים, מה, בגלל שנאת חינם נחרב בית המקדש? מה כל כך גרוע? מה כל כך גרוע? זה כל החיים שלנו. השנאת חינם וההפך. אהבת חינם, שנאת חינם יכולה להרוס כל חלקה טובה, ואהבת חינם היא יכולה לתקן כל חלקה הכי קשה שלא יכולה להיות בעולם. לכן חברים יקרים, זה הזמן שלנו כרגע לנסות להתחזק באהבת חינם בכל הכוח. ואיך מתחזקים באהבת חינם? נו, תגידו לי אתם, אז אני אגיד. ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אבא יקר, אני רוצה לכבד את בניך. אני רוצה לכבד את האחים שלי, אני רוצה לכבד את אשתי, רוצה להתנהג אליה יפה, רוצה להתנהג בסבלנות לילדים, רוצה לעבוד בשיתוף פעולה בהרמוניה עם העובדים. אבל יש לי יצר הרע גדול מאוד. עכשיו אני יודע שככה צריך להתנהג, אבל בזמן אמת היצר הרע ממש נלחם עלי חזק. אנא ממך, תן לי את הכוחות להיות חזק בזמן הניסיון. גם אם קמתי הפוך, גם אם קמתי בלי מצב רוח, להאיר פנים לסובבים אותי. אנא, אבא יקר, ברגע שיהודי מגיע ופונה לשם ומבקש ממנו לתקן מידה מסוימת, יום אחרי יום אחרי יום, איך כתוב? טיפה, ועוד טיפה עושים חור בסלע. גם ככה בתפילות. ברגע שבן אדם עושה עוד תפילה ועוד תפילה באופן יומיומי, הוא יגיע למצב, איך אמרתי אתמול בשיעור, היום אני לא יכול ללכת ברחוב בלי לחייך, גם לא משנה מה עברתי ואין לי טיפת חשק. אם אני לא מאיר פנים היום, לא משנה למי, אני בבעיה. וואי, מה קרה? רגילים, מה קורה? בן אדם שרגיל אותך כל הזמן מחייך, זה נראה לו קיצוני שאתה לא מחייך. אז גם היום, אם אני רוצה או לא רוצה, אני חייב לחייך. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת לאהבת חינם אמיתי, שנזכה לאמונה שלמה ולביאת משיח צדקנו ברחמים.